הגאון הרב שניאור זלמן ירוסלבסקי, רב קהילת חב"ד אלעד, כבוד ראש העיר רב ישראל פרוש, קהל קדוש ונכבד, אנחנו עומדים ימים ספורים ממש ממש בערב יוטס קיסלב, ערב היום הגדול ראש השנה לחסידות. הרבי הרש"ב התבטא בביטוי מופלא על היום הזה של יוטס קיסלב, ביטוי שעוצר בתוכו את כל המהות של היום. הרבי הרש"ב התבטא כך, שזהו החג אשר פודו בשולוים נפשנו ואויר וחיוס נפשנו ניתן לנו. תורת החסידות היא האור והחיות לנפש שלנו, לנשמה שלנו. מה זאת אומרת? מה המשמעות של הדברים הללו? אז נפתח בסיפור. היה יהודי, חסיד גדול מהדור הקודם, כולם שמעו עליו, קראו לו רביצ'ה דרמסמיד. רביצ'ה היה למדן גדול, מתמיד גדול. מסופר על רביצ'ה שכאשר הוא נעשה עייף באמצע הלילה, הוא היה לוקח קערה של מים, קערה, שם בתוכה מים קרים, והיה טובל את הרגליים בתוך הקערה כדי להישאר ער, כדי שהוא יוכל להוסיף וללמוד. רביצ'ה לא נולד חוסיד, הוא התקרב לדרך חסידס ונשאב לתוכה לגמרי, כל כולו. הוא היה יושב ולומד יומם ולילה חסידס, הוא היה מתפלל באריכות והיה אדם ממש בעל מדרגה בעבודת השם. הרבי הקודם הטיל על רביצ'ה את תפקיד. הרבי ביקש ממנו שיש שדר, שלוחי דרבונון, שיאסוף כסף לטובת ישיבות עם חתמימים. רביצ'ה היה נוסע ממקום למקום. רביצ'ה כבר היה מבוגר באותה תקופה, לא צעיר, והוא לקח איתו חסיד נוסף שהיה הרבה יותר צעיר ממנו, חסיד שנקרא רב שמחה גורודצקי. רב שמחה היה אחר כך בעצמו שליח של הרבי הקודם, בסוף ימיו הוא גר בכפר חב"ד, וכך הם נסעו יחד. רביצ'ה לא היה דופק בדלת ומבקש כסף. רביצ'ה היה זורע רוחניאס וקוצר גשמיאס. זה היה הסדר. הוא היה מגיע ליישוב מסוים, הוא היה נכנס למתפלל מנחה, מתפלל מייריב, אחרי מייריב הוא היה מתיישב והיה חוזר מאמר חסידות מהרבי הקודם. וכאשר הוא היה מסיים את המיימר והקהל התרשם, הקהל טעם מהחסידות שהוא אמר, אז הקהל היה כלי, ואז רביצ'ה היה אומר שהרבי צריך כסף. לרבי יש הרבה ישיבות, והרבי מפיץ חסידות בכל מקום, זה עולה כסף. וכך הוא היה אוסף כסף. אבל בדרך הזאת של רביצ'ה הייתה בעיה. רביצ'ה היה כל כולו בחסידות. הוא היה מתחיל מאמר חסידות, והמאמר היה נמשך, הוא היה אומר מאמרים ארוכים מאוד, ועד שהוא סיים את המיימר, לא נשאר כבר הרבה אנשים בבית הכנסת. אנשים היו אחרי יום עבודה, לא כולם גם הבינו מה שהוא היה אומר, ונשאר קהל קטן, מקהל קטן אפשר לאסוף כסף קטן. רב שמחה, שהיה אדם מאוד נמרץ, ואת רב שמחה עניין רק דבר אחד, למלא את הקופה של הרבי, שהרבי יוכל להפיץ תורה ויהדות ברוסיה בלי שום דאגות. לרב שמחה זה מאוד כאב. מה עושים? אבל אי אפשר היה לשנות את הסדר. רביצ'ה היה מתחיל לומר את המיימר והיה אומר ואומר, והתוצאה הייתה אותה תוצאה. יום אחד
פנה רב שמחה גורדצקי לרביצ'ה והציע לו הצעה מהפכנית. הוא אמר לו, תשמע רביצ'ה, יש לי הצעה, אני אומר את המאמורים, אני אכין מיימר קצר ואני אסיים אותו מוקדם, יישאר קהל גדול בבית הכנסת וכך נוכל לאסוף יותר כסף. רביצ'ה הסכים. רב שמחה התחיל לומר את מאמרי החסידות ובאמת נשאר קהל גדול יותר ואספו יותר כסף, וזמן קצר אחר כך נסע רב שמחה לרבי הקודם להביא לרבי את הכסף. הוא נכנס לרבי הקודם, והרבי הקודם באמת ראה שיש שינוי, הפעם הביאו סכום נכבד יותר, אז הוא שאל את רב שמחה, מהי היי? אמר לו רב שמחה, רב שמחה גילה לרבי את הסוד, שעכשיו הוא אומר את המאמורים, וכך אוספים יותר. הרבי הקודם לא היה שבע רצון. הרבי הקודם אמר לו, לא, לא זו הדרך. רביצ'ה צריך לחזור את המאמורים. אבל למה? אמר לו הרבי הקודם, כי רביצ'ה הוא איש רוחני. וכאשר איש רוחני חוזר מיימר, הדברים נשמעים אחרת. הסתכל רב שמחה על הרבי הקודם, כל כך כאב לו. רבי, מה פירוש איש רוחני? הוא שאל. אם הוא איש, אז הוא לא רוחני. מה פירוש איש רוחני? הרבי הקודם הסתכל עליו ועשה תנועה כזאת, אני אסביר לך, יבוא יום ואני אסביר לך. רב שמחה חזר חזרה והם המשיכו להסתובב. רביצ'ה חזר לומר את המיימורים, התוצאה לא הייתה משהו, ועברה תקופה ורב שמחה שוב נסע לרבי הקודם להביא לרבי את הכסף שהם אספו. הוא נכנס לעיר, זאת הייתה לנינגרד. הרבי הקודם היה אז בלנינגרד. הוא נכנס לרחוב של הרבי ופתאום הפסקת חשמל בכל האזור, בכל העיר. איכשהו מצא את הדרך, בבית של הרבי כבר דלקו נרות. הוא נכנס לבית של הרבי הקודם, הרבי קיבל אותו ולקח ממנו את הכסף. ואז הרבי הקודם קרא לרביצ'ה, פתח את החלון וביקש מרב שמחה, בוא תתקרב. הרבי הקודם הוציא ככה את היד שלו מהחלון והצביע על נקודה מסוימת כך באופק. שאל אותו הרבי, אתה רואה שם אור? בכיוון הזה שאני מצביע, אתה רואה אור? אמר רב שמחה, לא, הכל חשוך. הצביע הרבי הקודם שוב ושאל, אתה לא רואה שם אור? הוא אמר, לא. אמר לו הרבי הקודם כך, בכיוון הזה שאני מצביע, יושבים עכשיו שני חסידים. לאחד קוראים ברוך שולם כהן, ולשני קוראים, השני הוא הבן שלו, קוראים לו פולה, רב רפואל נחמן הכהן, אבא של רב יואל כהן. יושבים עכשיו ברוך שולם ופולה ולומדים חסידס לאור הנר. שניהם חזרו מעבודה קשה במשך היום, הם לא אכלו היום כמעט, כי היה באותה תקופה רעב נורא ברוסיה, אבל הם לומדים חסידס. אומר לו הרבי, שם במקום שבו הם לומדים יש אור, אור רוחני, אתה מסוגל לראות את האור הזה? רביצ'ה, מסוגל להרגיש את האור הרוחני שיש במקום שבו לומדים חסידס. סיים הרבי הקודם ואמר, וזה הפירוש איש רוחני. אדם שמסוגל להרגיש את האור שקיים במקום שבו לומדים חסידס הוא איש רוחני, וזה היה רביצ'ה דרמסמיד. כשאנחנו מדברים היום על יוטס קיסלב, על היום שבו אויר וחיוס נפשנו ניתן לנו,
תורת החסידות מאירה את האדם, תורת החסידות מאירה את העולם, מאירה את הסביבה. מה הפירוש בזה? אז העניין הוא כך, יש בזה כמה מדרגות, אבל העניין הפשוט ביותר, בעצם כל אחד מאיתנו חי כל החיים שלו בקונפליקט, בחיים סותרים. מצד אחד אנחנו שקועים יומם ולילה בעניינים הגשמיים שלנו, אין ברירה, עוסקים בפרנסה, אוכלים וישנים, מחתנים ילדים, קונים בית, וכך יומם ולילה עוברים החיים שלנו. ומצד שני, אצל כל אחד מאיתנו יש נשמה. הנשמה הזאת לא מעניין אותה כל העניינים הגשמיים הללו. הנשמה הזאת צועקת, אותי מעניין דבר אחר לגמרי מכל העניינים שאתה מתעסק בהם רוב החיים שלך. הנשמה רוצה ללמוד תורה, היא רוצה לקיים מצוות, היא רוצה להתפלל בעריכות, היא רוצה להתקשר לקודש ברוך הוא. זה מה שמעניין אותה. ולא רק זה, כאשר יהודי עסוק בעניינים גשמיים, כאשר נמצאים בעקבס אדם השיחה, שאחוי שך יחס הארץ, הרחוב כל כך חומרי, הרחוב מושך, הרחוב נוצץ כביכול, זה מוריד את האדם. עין רואה ואוזן שומעת דברים שיהודי לא צריך לראות ולשמוע. איך זה מתיישב עם הרצון של הנשמה להיות במקום אחר? ויהודי מרגיש את הקונפליקט הזה שבו הוא חי ולא יודע איך לצאת ממנו. רק לאחרונה קראנו דבר כזה בפרשת השבוע. בפרשת תולדות, בתחילת הפרשה, מספרת התורה על רבקו, וישרוי צצו הבונים בקרבו, ותוימר אם כן לא מוזה אונויכי, ותלך לדרוש את השם, ואז מה אמרו לה? שני גויים בביטנך. מה הייתה הבעיה של רבקו? בהתחלה הרגישה מצוקה גדולה, לא מוזה אונויכי, ואז שאמרו לה שני גויים בביטנך, היא פתאום נרגעה. מה בדיוק היה שם? רבקו חשבה שיש לה ילד אחד, עובר אחד, ואז היא רואה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. כאשר היא הולכת על יד ישיבה, על יד בית כנסת, הוא רוצה לצאת, הוא רוצה ללמוד תורה. כאשר היא עוברת על יד בייס אבי דזורה, והרבי מסביר שאין הכוונה לעבודה זרה ממש, חס וחלילה, הרי לא יכול להיות שילד של יצחוק ורבקו, שהיו קודש קודושים, ירצה כבר מרחם אמו לעבוד עבוד אזור, רחמון אליצלן, הרב אומר שהכוונה היא לעבודה זרה, לעניינים גשמיים. פעם הייתה עבודה זרה כזאת, היום הכסף הוא העבודה הזרה של דורנו. היא עוברת על יד בית מסחר, על יד בית שעסוקים בו בעניינים גשמיים, ופתאום העובר שוב רוצה לצאת, והיא לא מבינה באיזה קונפליקט חי העובר הזה. מה הוא רוצה? הוא רוצה קדושה. פעם אחת הוא רוצה קדושה, פעם אחת הוא רוצה ללמוד תורה, ואחר כך הוא רוצה ללכת לעשות כסף. לא מוזה אונויכי. איך אני יכולה להתמודד עם אדם כזה? איך אפשר לחנך אותו? איך אפשר לגדל אותו בכלל? היא הלכה לבית מדרשו של שם ועבר, והוא אמר לה, שני גויים בביטנך, תהי רגועה. זה לא אדם אחד עם קונפליקטים. זה שני אנשים, יש פה את ינקה ואיסוב, ינקה רוצה כך ואיסוב רוצה הפוך, ואז היא נרגיעה. לכאורה העניין הזה קיים אצל כל אחד מאיתנו, לא מוזה אונויכי. יש אצל יהודי, כפי שכתוב בתניא בפרק בייז, נשמה אלוקית שהיא חלק אלוקה ממעל ממש, ומה שמעניין אותה זה ללמוד עוד דף גמרא, עוד חסידס, עוד תפילה בעריכות, לעשות עוד מעשה טוב. ומצד שני, יהודי מאבד את החיים שלו ועסוק ורואה דברים שהם הפוכים לגמרי מכל העניין הזה.
בשביל זה ניתנה תורת החסידות. תרס החסידס מגשרת על הפערים הללו. תורת החסידות מביאה את האדם, נותנת לו כוח שהוא יוכל להתמודד עם ענייני העולם, והראש שלו יישאר למעלה. הוא יוכל ללכת לעבודה, הוא יוכל להתעסק בכל מה שהוא צריך מצד הטבע שהקדוש ברוך הוא קבע, אבל הראש שלו, הלב שלו יהיו בעולמות אחרים. הרבי סיפר פעם באחת ההתוועדויות על אחד ממנהיגי החסידות. הוא חי לפני 180 שנה, כולם שמעו עליו, קראו לו רב מאיר מפרימישלן. רב מאיר מפרימישלן היה יהודי בעל רוח הקודש, בעל מויפס גדול. בפרימישלן הנהר עבר מאחורי הר. בין העיר פרימישלן לבין הנהר היה הר. את המקווה בנו באותם שנים על יד הנהר. כדי להגיע למקווה מהעיר היו צריכים לעבור את ההר. בקיץ זאת הייתה משימה לא קשה מדי, אבל בחורף, כאשר הכל היה שלג והתפתח קרח, הייתה ממש סכנה לעלות על ההר. יהודים רצו ללכת למקווה והתחילו לעלות ונפלו, אי אפשר היה להתמודד עם זה. אבל רב מאיר מפרימישלן, סיפר הרבה, היה עולה על ההר, עולה מצד אחד ויורד מהצד השני, הולך למקווה וחוזר, ואף פעם הוא לא נפל. שאלו אותו, רב מאיר, איך אתה עושה את זה? איך אתה לא נופל? היה אומר רב מאיר מפרימישלן, כשקשורים למעלה, לא נופלים למטה. וזה הכוח של תורת החסידות. תורת החסידות מאירה את האדם. תורת החסידות מסבירה, כפי שהרבה כותב כל כך הרבה פעמים בשיחות, וזאת הדרך החדשה של הרבה. תורת החסידות מסבירה שהעולם הוא לא סתירה לקדושה. להפך, העבודה בעולם היא השליחות. בשביל זה ירדה הנשמה למטה. זה שהקדוש ברוך הוא נמצא בבית הכנסת, בישיבה, זה ברור, בזה אין שום חידוש. התפקיד של יהודי זה להראות שהקדוש ברוך הוא נמצא גם בעסק שלך. יש לך עסק, תפתח שם שיעור תורה, תעשה שם מניין להתפלל מנחה, להתפלל מייריב, קח את העובדים שלך לעשות איזושהי פעולה טובה יחד, אז אתה תראה שהקדוש ברוך הוא לא סגר את עצמו בבתי כנסיות או בבתי מדרשות, אלא ליס עשר פונו מיני, אין מקום בעולם שאין בו קדושה, שאין בו אלוקות. זה הכוח של חסידס. אתה יכול להיות בעולם, אבל היעדים שלך יהיו אחרים לגמרי. אתה יכול להיות בעולם ואתה לא תראה מה שלא צריך לראות, כי הראש שלך יהיה למעלה, כי אתה מחובר למעלה. יש ביטוי בהלכה, איידי דטוריד למפלט לא יבולה. זה ביטוי בהלכות עגלת כלים. הרי אנחנו יודעים שמים רותחים יש להם שתי תכונות. מצד אחד הם גורמים שמה שנבלה בכלי ייפלט החוצה, אבל הם גם גורמים שהכלי יבלה. כאשר מכניסים את הכלי שרוצים להגעיל לתוך הסיר הגדול של עגלת כלים, צריכים להכניס אותו ומהר להוציא אותו, כדי שהכלי יפלוט ולא יספיק לבלוע מהמים שמעורבב בהם תא המיסור מהעגלות כלים שלפני זה. צריכים להוציא אותו מהר כדי שהוא לא יבלע. אבל למה הוא לא בולע מיד כשמכניסים אותו? אומרת ההלכה, שאיידי דטוריד למפלט לא יבולה, בשעה שהוא פולט, בשעה שהוא עסוק בלהוציא החוצה את הטעם שיש בתוכו, הוא לא בולע חזרה. תורת החסידות נותנת לאדם כוח להיות בעולם ולהיות עסוק בלהוציא, להשפיע, להעיר, ואז כאשר הוא עסוק בלהעיר הוא לא בולע, הוא לא מקבל את מה שלא צריך לקבל,
מהחומריות של העולם. ותירס אכסידס נותנת כוח גם ללומדי תורה. אדם שלומד תורה בלי אכסידס לפעמים יכול לא להרגיש את הקדוש ברוך הוא בתורה שהוא לומד. אדם שעסוק בסוגיות של מיגו וחזוקה, הוא עסוק בעצם בסברות של הסוגיה, איך שהוא מבין את הדברים, לאו דווקא שהוא יחפש את הקדוש ברוך הוא בתוך זה. כשלומדים חסידס, האוירייסה וקודשו בריך הוא כולו חד, מאיר בגלוי, מאיר באדם כולו, כשהוא לומד, כשהוא מתפלל, וגם כשהוא נמצא בעבודה. אז ביום הזה, לקראת יוטס קיסלב, נאחל שבעזרת השם נלמד חסידס ונלך בדרכי החסידס, והעיקר שנזכה כבר לאימוס איקאוס אימר לכשיופוצו מיינסך חוצו בקרוב ממש. ברשות המנחה רק מילה אחת, בכל זאת נמצאים בימים לא פשוטים, אז רציתי לעורר על דבר שהרבי קורא לו בקושי נפשיס בלקוטי שיחות, שקודם כל צריך לומר טילים בימים האלה, אבל הרב כותב שבשעה שאומרים תהילים שיתנו צדקה, והפעולה של זה היא ממש למיילו ממדידה והגבולה. לחיים, לחיים.